בוקר טוב, יום שישי שמח בינתיים. אנחנו אוחזים במיימר, דיבר מסחיל, באתי לגני. בכללות אנחנו בעצם נמצאים במאמר של תשנ"ד, לא מתאים פה כל כך, שאנחנו עכשיו חזרנו, מכיוון שאנחנו למדנו את הסיכום של הרבי ריאץ, לגיוד ג' אותיות כביכול, והנה אנחנו הגענו לאות יהודה, להתחלה של, כאילו המיימר של השנה, אז אנחנו לומדים את האות יהודה של הרבי ריאץ. כן, ולמדנו שהרבי ריאץ מדבר על, רגע, משקפיים, סליחה, דשפקולן. כן. כן, הוא אומר, תסלחו, בואו, אני רק אקרא את זה בלי להסביר, בסדר? אני קורא מההתחלה בלי להסביר. אני יודע איפה אנחנו אוחזים, ואני אקרא את זה בלי זה. והנה, בכל זה, ואתה מחיה את כולם כתיב, דהרת אור אלוקי, הרי נמשך להיות ולהוות ולחיות, את כל נברי מים לי יש, כדהית באיגרת הקודש, סימן חף, דהרה, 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 הוא בכל הנבראים ונוצרים ונעשים. שהוא האור והחיות אלוקי שנמשך בכל הנבראים, כמאמר, הזן ופרנס מקרני רמים עד ביצי קינים. דהור והחיות מאיר ונמשך, גם במדרגות היותר תחתונים, ויותר שפלים, כמו שכתוב, אם ישק שמיים, שמתה, הציע שאול, הנה כאן. זהו, התבוננו גדולה, זה כזה לשון כזה, וזו התבוננו גדולה, וזהו. כן, זו התבוננו גדולה, בגדולת הוואי, שימשך בכל סדר שתשלות מדרה, עד מדרגת ברואים היותר שפלים. וביכול את כל אדם ואדם, גם הפשוט ביותר, לידע זאת. כל אחד יכול לראות שהקדוש ברוך הוא נמצא פה. שרואה גדולת הוויה, והתבוננות זאת עושה התפעלות גדולה בנפש. מזה שרואים במוחש ממש. וכל זה הוא לפי שהאור הוא אין סוף בעצם. על כן אין סוף גם כן התפשטותו. בריבוי המדרגות והשתלשלות עד למטה מטה ממש. וכל מקום שהוא נמשך, הוא מתפשט, אינו בהתפעלות והשתנות כלל, ואינו כדמיון הנשמה והגוף. הנשמה הרי מתפעל מקרה הגוף, אבל האור האלוקי, המחיה ומהווה, אינו מתפעל ואינו משתנה כלל. ומה שיכול להיות שינוי באור על ידי התלבשות, היינו מה שהתלבשות פועל איזה שינוי, הוא רק בחיות שבבחינת כוח, כן? והסברנו מה זה חיות שבבחינת כוח, כן? זה רק מה, ההשתנות זה רק, יש את ה... איך שזה מגיע להיות במושגים של עולם. לא האלוקות שבזה, איך שזה מגיע להיות במושגים של עולם, ואז באמת זה משתנה. אני יודע, הזרם החשמלי שעובר מפה לפה משתנה. וידוע, דחיות שהוא בבחינת כוח הוא מהכלים דביה. דכלים דביה הרי הם בבחינת מציאות, כדהית בגרת הקודש הנעל, בגרת הקודש חפי ובגרמויים. זאת אומרת, יש את הדברים, איך שזה בעולם האצילות, איך שזה בעולם הבריאה. בעולם האצילות, הכלים גם כן זה אלוקות. מה שאין כן בעולם הבריאה, אז מתחיל להיות שהכלים זה בבחינת יש ונפרד. זה לא מתחיל ממש שפילים מסתובבים בעולם הבריאה, אבל יש שם נתינת מקום לישות. עצם נתינת המקום היא כבר ישות, זה ממש... ישות זה הבסיס של הכל. ומשום זה שייך בהם השינוי וההתפעלות. מכיוון שזה כבר כוח. כן? משום זה שייך בהם השינוי וההתפעלות. אבל באור המחיה אין בו שינוי התפעלות כלל, לפי שאינו מתערב. כן, האור, אפילו האור, איכשהו למטה, מה זאת אומרת? בעולם האצילות, אז עדיין אנחנו אומרים, יש לנו את אי וגרמו אחד בהון. זאת אומרת שהאור הוא מתעצם ומתאחד עם הכלים. ולכן כל מה שקורה לא קורה לו, וכל מה שקורה לא קורה לו.
אבל מכיוון שאין אין, אין השתנות גם בכלים שם, הכל נשאר אותו דבר, אז אין השתנות באור. אבל בעולם הבריאה, ששם כבר מתחיל להיות, זה לא שנהיה, לא שנהיה התעצמות והתאחדות בין, בין, בין האור לבין הכלים, אז שם הכלים יכולים להשתנות, והאור, מכיוון שהוא לא מתעצם איתם, עכשיו, לפי שאינו מתערב, כמו שכתוב, אין קדוש כוויה ואית בזוהר, כמה קדיש אינינו, ולשת קדוש כוויה. רגע, רגע, לפני זה, אני רוצה עוד לפני זה עוד פעם משהו להסביר. בקונטקסט הכללי, הרי מדובר אצלנו על העניין, האותיות האחרונות, עוד פעם, במאמר של, של י' שבט, אז הוא מדבר שם על, על המושג ש, שהמלך נותן את האוצרות. המלך נותן את האוצרות שלו לאנשי החיל. ואז הוא מתחיל לדבר, אז מה זה האוצר? וזה היה בשנה שעברה, מה זה האוצר? שאור אין סוף הוא למיילו, מיילו עד אין קץ, ולמטו, מטו עד אין תכליס. עכשיו, ואז הוא התחיל שנה שעברה להסביר, למטו, מטו עד אין תכליס, התחיל להסביר שנבראו קליפות. נבראו קליפות. עכשיו אני רוצה לדבר גם בשנה שעברה, כשלמדנו את המים של שנה שעברה, אני זוכר, דיברנו על המושג הזה של, איפה אתה עושים את זה פה כבר? בסדר. דיברנו בשנה שעברה, שמה המשמעות שלמעלה למעלה מעלה עד אין קץ ולמטה מטה עד אין תכלית, אז יש בזה יש בזה הרבה פירושים מרסידס. רוצים להגיד למעלה מעלה עד אין קץ, זה סויבה וזה ממלא. ויש את הפירוש, הבאתי, הרבה מביא את זה, שלמעלה, שזה שתי תנועות באור אין סוף. יש באור אין סוף כביכול את התנועה הזאת של התעלמות, טוב, לא משנה, זה לא נוגע לפה. אבל בעצם אם ניקח, כשאתה בא אומר, למעלה מעלה עד אין קץ, למה אתה תחליט? כאילו, תבוא ותפרק את זה, זאת התנועה הזאת וזאת התנועה הזאת, זה בחינה הזאת וזה בחינה הזאת. אבל בעצם כשאומרים, למעלה מעלה עד אין קץ, למה אתה תחליט, זה נקודה אחת, שהיא בעצמה, יש בה גם, מה? בעצם, אור אין סוף הוא למעלה מעלה עד אין קץ. הוא בלתי מובן, הוא בלתי נתפס. אתה לעולם לא תדע מה זה באמת. אבל למטה מטה נתראית. אבל אם היותו באופן כזה שהוא, באופן כזה שהוא בלתי נתפס, אבל הוא נמצא בכל מקום. הוא יורד לכל מקום. וזה מה שבשנה שעברה, אז היה שהוא בורא, ואפילו קליפס, אפילו קליפות, דיברנו על פרעו, ועל זה, הוא מגיע עד קליפות ממש. עכשיו, הרב, זה המסגרת שלנו. מה עכשיו הוא אומר? מה עכשיו הוא אומר? מה הוא מוסיף? אוקיי, בוא. מה הוא אומר? הוא בעצם אומר פה, שאור אין סוף הוא... אף אחד לא מבין אותו, אף אחד לא מבין אותו, כי הוא למעלה מעלה עד אין קץ, אבל חלק מהלמטה, מטה אין תכלית, זה לא רק שהוא נמצא פה והוא היווה את הכל, ויותר מזה שכולם מרגישים אותו גם כן. לא מבינים שום דבר, אבל מרגישים אותו. וזה בעצם מה שהוא אומר פה. בואו רגע נשחזר ונראה מה אומר הרב רייץ. הוא אומר פה ש... הוא אומר פה ש... שכל אחד, זו התבוננות גדולה, שבן אדם יכול להתפעל, להתפעל מהקדוש ברוך הוא, איכשהו נמצא עד למטה, ורואים את זה. מה, הוא מדבר, על מי הוא מדבר? הוא מדבר עליי ועליך. כן, הוא מדבר עלינו שאנחנו יכולים. על דרך העניין הזה, כן. וכן, עכשיו בואו נראה, אתה אומר, אבל... באור המחיה, אין בו שום שינוי והתפעלות כלל, לפי שאינו מתערב. כן? הוא לא מתערבב עם, עם הכלים. הוא לא הופך להיות מציאות אחת. כמו שכתוב... לא, אין בו ירידה, זאת אומרת. כן. יש פה אולי, אני לא יודע, יש פה כנראה איזה... בכל זאת, אנחנו למדנו מקודם איזה משהו על זה. יש פה איזה סוג של ירידה ב, ב, ב,
בעצמו, יש הצטמצמות, יש הצטמצמות, לא יודע, בדרגות היותר גבוהות, בעצמות כביכול. העצמות בכלל, יש מין לשון כזאת, שהוא, אי אפשר לדעת להבין מה זה עצמות, אבל עצמות גלויה לכולם. עצמות היא ממש גלויה לכולם, כי מה, תלך בקנן, אז מה אישה תגיד לך ברוך השם, היא לא מתכוונת לשום בחינה שבאמצע, היא מתכוונת לעצמוס ומאוס בעצמו ממש. עכשיו, אנחנו ניכנס לזה כנראה בזהו. בואו נראה הלאה. אומר הרי ב... ואית בזור כמה קדיש אין אינון, ולט קדוש כאווי. אין קדוש כאווי, אומרים, מה הזור רוצה להגיד? אין קדוש כאווי. כן, כמו תגיד, אין אלוקים כאלוקים. בסדר, נו, מה? כלומר, ברגע שאתה בא ואומר, אין קדוש כאווי, זה אומר שיש קדוש. רק אין קדוש, אין גבוה כמוני. יש הרבה גבוהים, אבל כמוני אין גבוה. זה בדיוק מה שהזוהר אומר. כמה קדיש הנינו, כמה קדושים יש, ולת קדוש כאווי, אבל כמו כאווי אין קדוש. קדוש אווי... אינו כמו כמה קדישים בסדר השתלשלות. הקדיש שבסדר השתלשלות הוא שקדוש ומובדל, וקדושתם הוא שאינם באים בהתלבשות. אבל כאשר מתלבשים, הרי הם בבחינת תפיסה. ותפיסה פועל שינוי. מה שאין כן קדוש הוויה, שהוא בחינת האור, זה אינו דומה להקדישים בסדר השתלשלות. והוא מה שאינו מתלבש תכף. אז אומר הרבה ככה. כשאנחנו אומרים, בכלל, מה זה קדוש? קדוש זה סוג של הבדלה. זאת אומרת, אין קדוש כאווי. זאת אומרת, יש בהם מימד של קדושה. יש בהם מימד של הבדלה. של... אז אומר, כן, יש בתוך הסדר השתלשלות, יש נקודות, זה לגבי זה זה קדוש, וזה לגבי זה קדוש, ובהבדלה. אבל, אבל אין קדוש כאווי. זאת אומרת, כאווי, איכשהו למעלה מסדר השתלשלות, אז אין קדוש כמוהו, בקדושה שלו אין קדוש. בהבדלה שלו, בהבדלתיות שלו. למה? כי כל היתר במדרגות התחתונות יותר. אז ברגע שהם מתלבשים, התח זה נתפס כבר. אז הם נתפסים. ואז אין, הקדושה שם היא לא קדושה אבסולוטית, אין, עוד פעם, שמי ששומע שנכנס פה, לא הכוונה... הוא לא כזה קדוש כמו שאתה חושב, כן? אל תסתכל, בסדר, אוקיי, זה הקומר של הכפר שלנו. אתה לא יכול להשוות אותו עם הבישוף, כן? זה הרב של הגנבים, כן? אלא קדוש פה אומרנה מובדל, בחינת הבדלה. אז יש בסדר השתל שהוא שש דרגות שהם אחד מובדלת לגבי שנייה, אבל אתה לא יכול להשוות את ההבדלה שלהם. ההבדלה של אין קדוש כאווייה היא מובדלת מכל ההבדלות האחרות. הוא קדוש כלפיהם. מדוע? מכיוון שהוא להתלבש. זה לא דרגה של התלבשות. ולכן, מכיוון שאין בו התלבשות, אין בו השתנות. אין. הרדיו לא משתנה אף פעם. אם אני מדבר איתך בטלפון, אז אני... בסוף נגיע לעמק השווה. אם אני מדבר איתך דרך הרדיו, אז זה שידור לאומה. אני לא שומע אותך, אני לא מתערבב איתך בכלל אף פעם. כן, אז הוא אומר, בואו נקרא את זה עוד פעם. מה שאין כן קדוש הוא בבחינת אור, שלא כוח, לא הדרגה של כוח, אלא הדרגה של אור. זה אינו דומה להקדישין, זה סדר השתלשלות. הוא מה שאינו מתלבש, וכאשר בא בהתלבשות, הרי אינו בבחינת תפיסה, לפי שאינו מתערב, והוא כדוגמת האור למטה, שמאיר מכל מקום אינו מתערב, הוא כמו על דרך משל האור, שמאיר דרך הזכוכית, ויש זכוכית אדומה, ירוקה ולבנה. מה למטה כתוב? המשל דהרה דרך זכוכית ובא בפרדס שער ד' פרק ד' בעניין הספירס, מה שתפס, אדומה ירוקה ולבנה, יש לומר, אמנה שהוא בג' גוונים. כן, מה זה? קווים. בג' קווים, כן, חסד דבורה, נכון. קווים, חסד דבורה, יפה, בסדר.
יש חילוקים במראות האלו, אבל האור הרי הוא פשוט ובלתי יש בו שום מראה כלל ממראה הזכוכית, לפי שהוא רק מה שמאיר על ידם. וגם אם מאיר על ידי התלבשות מכל מקום, הרי אין האור נתפס לפי שאינו מתערב. אני את הגשמיות אני לא מבין פה. אין את האופטיקה, אני לא יודע מה להגיד. כמו כן יובן דרך דוגמה, באור והחיות אלוקי המחיה שאינו משתנה כלל, ואין בו שום התפעלות ושינוי. וכל זה הוא לפי שהאור הוא אין סוף בעצם. ולכן גם התפשטותו בבחינת אין סוף שנמשך בכל המדרגות עד המדרגה היותר אחרונות והיותר תחתונות. כמו הברואים היותר שפלים בתכלית, ובכל מקום שהוא נמשך, אינו מתפעל ואינו משתנה. ולהיותו בבחינת פשיטות בעצם, על כן בא בריבוי ההתחלקות, מדרגות, בלי שיעור ובלי גבול כלל. זהו למטה מטה עדן תכלית שהוא בהתפשטות ובגילוי, עד גם במדרגות היותר שפלים בתכלית. כן, זאת אומרת, בואו ניקח עוד פעם את הנקודה פה. הנקודה היא שבעצם אור אינסוף מה הפירוש למטה מטה עדן תכלית, כמה שאנחנו לא קולטים אותו, כמה שאנחנו לא תופסים אותו, אבל הוא מורגש. כן? כל אחד בכל מדרגה או מדרגה שאנחנו יורדים למטה, אז האור מורגש אצלו. עכשיו אנחנו יכולים ללכת בחזרה לאות ד' של המיימר א' של השנה. זה בעמוד למד וב. שימו לב, איזה שליטה בחומר. דפדופים ככה, זה כמו סיכה אפשר להכניס פה. מי למה אלא? מי למה אלא? כן, ואת הדקירה אתה תרגיש גם למטה מטה. הנה, הכל מסתדר. ולהבין העניין. כן, אז אחרי שהרב חזר פה. אופה, אני רוצה להדגיש, אני גם אתמול וגם שלשום דיברתי על הנקודה הזאת. אדגיש, יש פה איזשהו מהלך, אני עוד לא קולט אותו, אבל יש פה איזה מהלך שהרבי בסיכום שלו, זה צריך לעשות תורה שלמה גם בעניין הזה. הנה, עוד איזה סעיף. הסיכומים של הרבי כל שנה, כל שנה הסיכום הוא קצת, הוא קצת שונה, ולא דבורק הוא, וזה לא בכדי. ובמיוחד שאתה, בדרך כלל, איך שזכור לי, בדרך כלל הוא מביא את אנשי החייל ואת כל הסיפור הזה. פה הרבי מדלג את כל העניין. הוא בא וישר קופץ למטה מטה דן תחליט. כן, להבין העניין שהגם שהאור הוא מוטבע בהסתר ולם ביותר, שהרי כפי שאמרנו, איזה משפט נגיד, למיילו עדן קץ. זה לא שהאור מתחיל ממנו, כן? מי האף של הקדוש ברוך הוא שמתחיל האור? לא זה נקודה. במהותו הוא למיילו עדן קץ. בכל קטע וקטע שתיקח אותו, במהותו הוא למיילו עדן קץ. מדוע? מכיוון שהוא בלתי תפיס, בלתי מושג, בלתי... ועם כל זה, הוא הכי למטה. והלמטה, איך? על ידי העבודה הוא בא בגיל, רגע, להבין העניין, שגם שהאור הוא מוטבע בהסתר ואלם ביותר, בכל מקרה על ידי העבודה הוא בא בגילוי. אה? איך? הנה, כן, בסדר. מה זה מוטבע בהסתר? מה זה מוטבע? מה כאן המוטבע בהסתר ואלם? אתה לא יכול להשיג את זה אף פעם. למה מוטבע? דיברנו פה על עניין של טבע. טבע, הוא דיבר על טבע שהוא מוטבע. שוב אחר הרבה אמר על זה, זה לא מוגע. יש עוד נוסח. סרנוך הנוסח. הנה, על זה מבאר בעל ההילולה בפרק י' ד'. הפרק המכוון לשנה הזו, שנת ה' ד' בפעם השניס. כפליים מסושיו. הנה, אז בואו נראה עוד פעם, עכשיו לפני, הנה, על זה מבאר בעל ההילולה, בפרק י' ד',
והנה בכל זאת ואתה מחיה את כולם, כתיב. זה ציטוט, כן? זה ממש ציטוט של המילים הראשונות של הפרק. תציצו, תראו. והנה, תסתכלו בעמוד זין, והנה בכל זאת ואתה מחיה את כולם, כתיב. זה ממש ציטוט, הוא פותח את האות בציטוט מהמים המקורי. דערת אור האלוקי הרי נמשך להוות ולהחיות את כל הנבראים מאין ליש, וכדית הביגר את הקודש סימן חף, זה ממשיך הציטוט. דערה, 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 הוא בכל הנבראים ונוצרים ונעשים חולו. שהוא האור והחיות אלוקי שנמשך בכל הנבראים, שמאיר ונמשך גם במדרגות היותר תחתונים ויותר שפלים. כמו שכתוב, עם משק שמיים שעמתה, וציע שאולי נקע, זה ממש ציטוט הוא מצטט את המיימר. שנמשך בכל סדר ההשתלשלות ממדרגה למדרגה, עד מדרגת ברואים היותר שפלים, וביכולת כל אדם ואדם, גם הפשוט ביותר, מה? עד כאן, לידע זאת. עד כאן לשונו, יופי. אתה אומר שזה עליי, עד כאן לשונו. סדר, בואו נפסיק פה. הנה, עד כאן לשונו. זהו, ועכשיו מכאן והלאה, יופי, מצוין. זה הולך יפה. למה? כי יוצא שהשיעור של היום, שהשיעור של היום, זה ממש השיעור של אתמול, רק השלמנו את הציטוטים. יפה. עכשיו אנחנו נגיע פה.